probably going to think I'm crazy, but I've been trying to track you down for 2 years without knowing who you are, how many you are, or what you look like. כואב לי לא לשמוע אותו אומר לי את מה שהוא אומר לי. יש ערה בלן, אה? אז תצטרך אותי בלשון! לא העלבתי אותה, אני לא רוצה להעליב אותה. אני משוכנע שהיא בן אדם נהדר ובלי ספק היא נפלאה, כי אתה הרי אוהב אותה. היא לא יהודייה. אל תמשוך אותי בלשון. זה סלקל! זה סלקל אישי! תסכים לצטור כאן! דיפלומט, your thesis. Who is the man? חסן עם מוחמד אל-וזן. اسم ما منقوش على حجر لا يمكن أن يقول شيئا عن آلامي وأفراحي صاحبي